איזה מתיקות. ערב טוב ומבורך. שלום עליכם. איזה זכות. אז מה שרציתי לדבר הערב, נקודה שהיא נפלאה מאוד, וזה המסע שלנו, מסע שלנו בחיים, בנקודות כלליות, וגם אפשר למצוא את זה במקומות מסוימים. הצורך העמוק להתארגן על מקום חדש. אני אסביר מה הכוונה, כי זה נקודה מאוד מאוד משמעותית. זאת אומרת, הנפש שלנו, כיוון שהיא כל הזמן גדלה, אז כל מציאות של התפתחות היא פשוט מבקשת או אפילו דורשת מקום חדש. אם גדלת, אז אתה צריך מקום חדש. אתה צריך מקום חדש, מרחב חדש לדבר הזה שנמצא. זה דבר שהוא ממש מתבקש. ממש דבר שמתבקש. רואים את זה בחוכמת הניגון, שאומרים שאם יש לך עניין להקליט מוזיקה, במקרה, יש לי עניין כזה, אז אם למשל אתה תרכוש מיקרופון איכותי, אבל שאר האביזרים של ההקלטה לא יהיו איכותיים, זה לא ישמעו את זה. או לצורך העניין, אם בן אדם יש לו כלי מיתר נפלא מאוד, אבל הרמקולים הם באיכות ירודה, אז הכלי מיתר הזה לא יוכל להישמע, שלום עליכם. וככה הנפש שלנו, כל מציאות שהיא גדלה, כל צעד של גדילה של הנפש, של הישמעות. בהרבה מציאויות אני לא התקנתי עדיין את המערכת, שאני עדיין זקוק למקום חדש. אבל בכלל, זה שאני מסכים להברר את ה... במחשבה להברר את העניין שאני יכול להיות בעל כנפיים, שאני יכול להיות משנה מקום, שזה יכול להיות. זאת אומרת שזה לא דבר, לא מילה גסה להגיד את זה. זה מאוד מאוד טוב. שימו לב שבהרבה מקומות שפתאום מדברים איתך, נגיד, על לעבור דירה, או לשנות מקצוע, או לעשות איזה משהו כזה, אז אתה נבעת, אתה אומר, חס ושלום, חס ושלום. או אפילו מישהו אומר לך, אני חושב לעבור רחוב. מיד אתה נבעל מהדבר הזה. כיוון שהמקום נותן לנו המון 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 מרחב של יציבות בחיים. שלחלק מזה יש תפקיד חשוב, אבל הנפש, כיוון שיש לה הרבה מקומות לבקר בעולם ובחיים, אז היא לומדת לתרגל מציאות שבה המקום מעוניין אוורירי יותר. והמקום זה לאו דווקא מקום פיזי, זה גם יכול להיות מקום חברתי. כשאני מסכים למצוא מקום חדש, אז אני בעצם מוצא מקום חדש למרחב של האישיות שלי. האישיות שלנו תופסת הרבה מאוד מקום. בדרך כלל היא תופסת יותר מקום ממה שאנחנו חושבים, או בצורה שונה ממה שאנחנו חושבים. ואז אתה חווה כל מיני קיבוצים במקומות מסוימים, כיוון שהנפש לא מקבלת את המרחב שאליו היא זקוקה. או שאולי אתה מבקש מרחב שהיא לא צריכה בכלל, כשהמרחב שהיא צריכה היא לא מקבלת. זה ממש המסע שלנו. זה מסע, וכשהוא תקין, בוודאי שהנפש מבקשת מקום חדש. גם במערכות זוגיות, הנפש מבקשת מקום חדש. זה פלא גדול, זה לא פשוט בכלל ולא מובן מאליו. שלום עליכם. שלום עליכם. זה לא פשוט ולא מובן מאליו. שלום עליכם. כיוון שהמקום,
שאתה מגיע אליו הוא מקום שבו אתה תגדל. ובשלב מסוים אתה כל כך תגדל שהמקום לא יוכל להכיל אותך. מערכת זוגית, בני הזוג הם מקום אחד לשני, עד מציאות מסוימת שאם נותנים באמת מרחב נכון אחד לשני, אז הבן זוג או הבת זוג הם יגדלו ויגדלו ויגדלו עד שכבר לא יהיה מקום להכיל אותם, ואז המערכת של הבן זוג תצטרך לגדול שהיא בעצמה תהפוך להיות מקום חדש. המערכת שלנו כבני אדם היא גם לפעמים מקום בשביל מישהו אחר, וכשהבן אדם גדל אני חייב להגדיל את המקום אם אני רוצה להיות איתו בקשר, כיוון שאם לא, לא יהיה לו מקום בתוכי, הוא יחוש קנאה ממני או איום. זה דבר שהוא מאוד מאוד חזק במערכות יחסים של הורות, שאתה במציאות של ילד שהוא קטן, אז יש לו עדיין מקום מסוים, אז פתאום כשהוא גדל וגדל וגדל, אז אין מקום לכזה מוטציה, מה שנקרא. היה מקום לדבר, לקטנצ'יק הזה היה מקום, אבל פתאום לה... ולכן מהורים יש איזה מין בקשה פנימית מאוד מאוד לא פשוטה, להרחיב את האוהל, להרחיב את המקום. זה פלא גדול. לנו יש את זה כחברים, וגם מול ההורים שלנו, פתאום כשאנחנו קולטים אותם, אז אנחנו פתאום מגלים שאנחנו הכלנו חלק מאוד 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 קטן מהאישיות שלהם, ופתאום עכשיו המקום מתרחב. הרחבת המקום זה בעצם כל המסעות של החיים שלנו, הם על מנת שנוכל להרחיב את המקום. לא תמיד אנחנו עולים על זה בזמן, או מקבלים את ההזדמנות הזאת בשביל לממש אותה. מקום חדש בחברה. בעצם יש אנשים מסוימים שאתה פשוט, אתה יודע שאתה בחברה הבחור החמוד שלא אומר מילה. בחברציות היה מרחב מסוים שהתאים לאישיות שלי במשך שנה, שנתיים ואפילו 20 שנה, והוא כבר לא רלוונטי יותר בכלל. זה ממש ניסיון, כי אנחנו נמצאים בעולם ההתמכרויות. העולם הזה הוא ממכר חבל על הזמן. איזה עולם ממכר יש לנו, החל מנס קפה ועד שאר כל הדברים. אתה רואה משהו, זה קורה לך פעמיים, זהו, זה כבר, אני כבר רגיל לזה. אבל האישיות שלנו והנשמה הקדושה שנמצאת בתוכנו, היא מבקשת מאיתנו לא להתמכר למקומות, לא להתמכר למקומות שבהם היה לי באמת טוב, באמת התפתחות, באמת מקום לאישיות שלי, ועכשיו אין שם יותר מקום לאישיות. אני אנסה להילחם בזה, אני אנסה להגיד לעצמי לך ומעט את עצמך, אני אנסה להגיד כל מיני ומיני דברים כאלה ואחרים שיגרמו לי בכל זאת להישאר באותו מקום, וזה רק עניין של זמן או עניין של דיכוי. משהו יצטרך לקרות, או שאני אצליח לדכא את עצמי ולא לגדול, או שאני לא אצליח לדכא את עצמי ולגדול ואני כבר לא אוכל להישאר במקום שהייתי. זה יכול להיות מקומות הכי נפלאים בעולם שהם היו רלוונטיים לזמן מסוים, והם כבר לא רלוונטיים יותר, כיוון שהאישיות שלי זקוקה למרחב גדילה אחר לגמרי. כיוון שהנשמה שלנו היא מאוד מאוד גדולה, אז כל מה שהיא מבקשת זה לגדול ולהתפתח. זה כל מה שהיא מבקשת. ואם היא לא מוצאת את הנתיבים שלה לעשות את זה ב... אז זה קורה בצורה שהיא לא מודעת, בצורה שהיא לא רצונית, ואז זה יוצא פוגעני. הרבה פעמים כדי לעבור ממקום אחד למקום אחר, אני יוצר בצורה מניפולטיבית לא מודעת מציאות שתגרום למקום או לבעוט אותי לכל הרוחות. כן, פלא גדול. זה כואב להגיד, אבל יש אפילו שמשמור חלק מהבגידות שיש, הן לפעמים קורות בגלל שבן אדם מפחד לקום ולעזוב. אז הוא אומר, אני פשוט אגרום, למה לי להתפטר אם אני יכול שיפטרו אותי? פלא גדול. פלא גדול. אין לי את האומץ בעצם להתפטר, אז אני פשוט אעשה הכל כדי שיפטרו אותי. כן. כי אני זקוק למקום חדש. אם הייתי מודע לדבר הזה, הייתי עושה את זה בצורה אחרת לחלוטין.
זה ממש מסע של החיים. כל מיני פעולות לא רצוניות לפעמים שאני יכול לקיים, כיוון שזה נראה לי נורא נורא מאיים למצוא את המקום החדש. זה חתיכת מסע. זה חתיכת מסע. וזה המסע של החיים שלנו. והוא מסע מדהים. ככל שאני לומד יותר לשפוך אור למסע הזה, הוא הופך להיות מסע מדהים. ככל שהוא פחות נשפך אור למסע הזה, הוא מסע מטריד מאוד, מאוד מאוד מטריד, מציק. כי אתה אומר, שוב פעם, אני עכשיו צריך לנסוע למקום, אין לי כוח לזה. אין לי כוח. פלא גדול. הלמידה הזאת היא למידת עומק מאוד מאוד גדולה. לאפשר לעצמי פשוט לעבור ממצב למצב. כשאין לי את האפשור הזה, אז מה שיכול לגרום לי לאפשר, זה נגיד להגיד, היה לי רע במקום הזה, ולכן עכשיו אני עובר למקום הזה. זה סיבה טובה לעבור. כי המקום שהייתי בו הוא רע. זה פספוס מאוד מאוד גדול של המדרגה הקודמת שחייתי בה. זה קורה לנו במקומות מסוימים שגרנו בהם, ואז עברנו למקום אחר. ואז אומרים, עכשיו זה טוב, שם היה מקום גרוע מאוד. כיוון שזה נותן לי איזו לגיטימציה למסע שעברתי. או למשל, אם אני עובר ממורה אחד למורה אחר, אז אני אומר, המורה הזה הוא מורה גרוע מאוד. ועכשיו עברתי למורה טוב. אני אבוא למורה הזה הטוב, אני אגיד לו, תקשיב, עברתי ממורה זוועתי אליך. אם בדרך כלל שאומרים לי כזה דבר, אז אני יודע שיבוא יום שיגידו את זה עליי. למורה הבא, עברתי ממורה זוועתי אליך. אני מחכה לזה שזה יקרה כבר. כיוון שבעצם במעבר, המעבר הוא הכרחי. יש מציאות מסוימת שבה אני נמצא עם אותו מורה או עם אותו חבר במשך שנים, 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 אבל אם זה קשר אמיתי, זה קשר של שני אנשים שעברו שינוי. זה לא יכול להיות אותם אנשים. אותם אנשים לא ייתכן שהם יהיו ביחד כל כך הרבה זמן. הנפש, אם היא במצב בריא, היא לא יכולה להישאר עם אותו בן אדם הרבה זמן. כי היא גדלה. אז או שהיא בעצם לא מודעת לגדילה שלה, ואז אין שמה אמת, או מצב יותר, תסריט יותר משמח, ששני החברים האלה, שניהם, יוצאים למסע של גדילה. וזה מדהים. וזה מדהים, כי זה המסע שלנו. זה ממש למידה של לגדול. כדי ללמוד לגדול, אני חייב להיות לא באטאצ'מנט על המקומות שבהם אני נמצא. ולא באטאצ'מנט על החברים שאיתם אני נמצא, ואפילו במערכת זוגית, לא להיות באחזות על הבן אדם שנמצא איתו, לא כדי שאני אעזור אותו חס וחלילה, כדי לתת לו להיות אדם אחר לחלוטין. כדי שהוא ידע שיש לו את הלגיטימציה להיות לחלוטין בן אדם אחר. שלא יהיה לו את הכבד של החזה ממני שאומר לו, אל תהיה לי בן אדם אחר. בוא נסגור את הסיפור הזה, אחת ולתמיד. אז אם נשפך בעצם אור של מודעות על החיים שלי, ככל שנשפך אור של מודעות על החיים שלי, אז המסע הוא הופך להיות יותר מרכזי במהלך החיים, והטרדות וההפרעות הם הופכים להיות פחות מרכזיים. ככל שיש לי פחות מודעות במסע, אז ההפרעות זה עיקר החיים שלי, ויש מעט מאוד מסעות שאני עובר. זאת אומרת, רוב מה שאני מרגיש זה פשוט הפרעה. הפרעה לשגרת חיים שלי. הפרעה לפעמים מבחוץ, ולפעמים הפרעה מבפנים. כל מיני חוויות של טלטולים, נגיד בן אדם שהוא מוצא את עצמו עובר כל שנה דירה. כל שנה דירה. לנו זכינו שזה קראנו במשך תקופות ארוכות של החיים, של הזוגיות, שכל שנה היינו עוברים דירה. אז החוויה הזאת היא חוויה שהיא נורא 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 מלחיצה, נורא מטרידה, נורא מפריעה. זו חוויה של הפרעה מאוד מאוד גדולה. והרגע שבו ההפרעה הזאת היא כל כך גדולה, עד שאתה יכול להגיד, אוקיי, אני לא עובר יותר, אני אפילו נמצא במקום שהוא זוועתי, רק אני לא עובר יותר. או
שאני יותר לא משקיע במקום שאני נמצא בו בכלל. זאת אומרת, עברתי דירה לצורך העניין, אני לא אפתח את הארגזים. כדי לא להיות באטאצ'מנט לדירה הזאת, אני אשאר עם הארגזים. אתה רוצה כוס קפה? בטח, אני יוצא לך מהארגז, אני אחרי זה אחזיר את זה, כל יהיה בסדר. אתה רוצה תה? אולי עדיף שתשתה קפה. כי התה נמצא פשוט בארגז שם בסוף. היכולת שלי להשקיע במקומות שאני נמצא בהם, ולדעת שיכולת שאני אעזוב אותם, מחר, זה יכולת מדהימה. זה יכולת מדהימה. זה יכולת מדהימה כי היא נותנת לי להשקיע דווקא נכון. פלא גדול. המפגש שלנו עם העולם הוא מפגש כזה, שאני מרשה לעצמי להשקיע, ואני יודע שזה עניין שהוא זמני, וזה חלק מהיופי שנמצא פה. כיוון שהכל זמני ושום דבר לא זמני. כל דבר שאני עושה פה יש בו אלמנט נצחי. כל השקעה שיש לי במקום מסוים זאת השקעה נצחית. אז מה שקורה זה שככל שפחות יש לי מודעות, אז אני פשוט עובר מאי נוחות לאי נוחות, מטרדה לטרדה, מהפרעה להפרעה, ממש ככה. מפורענות לפורענות, זה החוויה שלי. פשוט מתי יפריע לי עכשיו משהו מסוים. אבל אם אני הופך את ההפרעה למסע, אז פתאום יש שם רגע אחד שפתאום נוחת איזושהי השפעת מודעות, דעת מסוימת, של הבנה שיש פה מסע עמוק. בעיקר התפקיד של המסע הוא למצוא מקום חדש לאישיות שלי. איך אני יודע שמצאתי מקום חדש? שיש שם מנוחה. יש שם מנוחה אמיתית. הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שמנוחה זה דבר שהוא צריך לגשת אליו נכון, כיוון שיש מנוחה, יש מנוחה שהיא... מנוחה זה יכול לבוא משתי סיבות, או מהשראת שכינה, או ממוות. זה שני דברים שגורמים למנוחה, כן. אתה פוגש, הזכרתי את זה גם בשיעור בפרדס חנה הקדושה, שאתה פוגש בן אדם, ואתה שואלים אותך, נו, איך היה איתו? היה מנוחה, ברוך השם. וואי, יופי, זה זיווג, לא נשמה, זה לא זיווג, זה מוות. היה שם מנוחה, לא הרגשתי כלום. לא הרגשתי כלום, לא היה לי שום בעיה להביא את עצמי, כי לא הרגשתי את הבן אדם שלידי. לא היה, וגם לא היה. זאת אומרת, לא היה גם כן. לא תגיד שלא היה וכן היה, לא היה ולא היה גם מצד שני. זאת החוויה, זה מאוד מתעתע, כי בהרבה מקומות החוויה של המנוחה היא לא מגיעה מתוך נייחה של שכינה, אלא מתוך מנוחה של... מנוחה נכונה, מה שנקרא. זה בחינה שאנחנו פוגשים בכל מיני סיטואציות. אבל כשיש מנוחה שמגיעה מתוך זה שכל החושים שלי בעירות מוחלטת, והם נמצאים ונוח להם, פשוט נוח להם להיות, המערכת שלי נוח לה, זה סימן שהשכינה נמצאת במקום הזה. וזה מה שאנחנו מחפשים כשאנחנו יוצאים למסע. מקום יותר גדול לנשמה שלי, פלא גדול. מקום יותר גדול לאישיות שלי, פלא גדול. פלא גדול. המסע הזה הוא מרומז בפרשת שבוע. יש שני פסוקים מאוד מאוד מיוחדים שאנחנו מזכירים אותם בשבתות. פסוק אחד אנחנו רואים כשאנחנו מוציאים את הספר תורה מההיכל, ופסוק שני אנחנו מזכירים כשאנחנו מחזירים אותו להיכל. הפסוקים האלה נקראים ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קום השם ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. אחרי זה הפסוק השני אומר ובנוחו יאמר שוב השם רבבות אלפי ישראל. פלא גדול, שלום עלייך. את הפסוק הראשון אנחנו רואים כשאנחנו מוציאים מההיכל, יוצאים למסע. מוציאים את הספר תורה מהארון, זה ג'רני רציני ביותר.
והאם לנסוע ארון, ויאמר משה. מחזירים את הספר תורה להיכל, אומרים, ובנוחו יאמר, מניחים אותו בחזרה, זהו. הוא חוזר הביתה. הוא יצא למסע, עכשיו הוא חוזר הביתה. מדהים, מדהים. יש בזה סוד גדול, כי שני הפסוקים האלה, חז"ל אומרים שהם ספר בפני עצמו. יש דעה שאומרת שאין חמישה חומשי תורה, יש שבעה שובעי תורה. לא יודע איך אומרים את זה על פי הפסוק, חצבה עמודיה שבעה. יש שבעה ספרים לפי הדעה הזאת. שלושה מהם נמצאים בספר במדבר, אחד לפני השני פסוקים האלה ואחד אחרי השני פסוקים האלה, ושני הפסוקים האלה הם ספר בפני עצמו. פלא גדול. למה הם אומרים שזה ספר בפני עצמו? כי יש שם סוד גדול. מלפני הפסוק הראשון ואחרי הפסוק השני יש את האות נון שהיא הפוכה. עוד מעט נסביר את העניין הזה, כיוון שזה סוד מאוד מאוד גדול. אז זה הספר. זה ספר בפני עצמו. שני הפסוקים האלה זה ספר בפני עצמו. לדעת לצאת למסע זה ספר בפני עצמו. זה ספר עם שני פסוקים שיש בו את הכל, כי זה הסיפור. ללמוד לצאת למסע שיאפשר לנשמה שלי מקום. וכמובן שיש מסעות גדולים שאתה יוצא פתאום לכמה חודשים לאיזה טיול שאתה לא יודע מתי תחזור ממנו, אבל גם יש המון, המון מסעות קטנים. ברמת הקיבוצים שבלב, ברמת המפגש שלך עם חבר, ברמת היכולת שאתה אומר, וואו, אני השתניתי, עכשיו אני מוצא את כל המרחב שלי מחדש, משתנה. זה פלא גדול. יש את זה מאוד מאוד מוקצן, כששני אנשים מחליטים להתחתן, אז פתאום קורה להם איזה משהו מאוד לא צפוי. הם מתחילים לקבל טלפונים מחברים. אני כועס עליך. למה אתה כועס עליי, נשמה? כי פגעת בי. למה פגעת בי? כי אתה כבר לא מדבר איתי שלושה ימים. שמע, אני מארגן עכשיו חתונה. אני לא יודע, אני לא התכוונתי. זה לא מה שהיה בינינו קודם. פעם אתה היית כל ערב יושב איתי לשתות איתי איזה כוסית מחיה. עכשיו אתה מסנן אותי. מה קורה איתך? זה לא הבן אדם שהכרתי. פתאום בן אדם מקבל שיחה מאחד מההורים שלו, אנחנו צריכים לדבר. אוי ואבוי. בוא נדבר. לא, זה לא לטלפון. אנחנו לא בטלפון, אנחנו אחד מול השני. חכה שאבא יגיע. אז זה מקומות שבעצם למה הדברים האלה קורים? כיוון שכשאתה פוגש בן אדם, לא יכול להיות שישאר אותו עולם שהיה. כל העולם, כל המערכות יחסים שלך הולכים להשתנות. אי אפשר לחסות את זה. זה הולך לקרות. יהיו שם כאלה שיפלו במסע, ויהיו שם כאלה שרק יתחזקו מהמסע, ויהיו כאלה שזה יעבור לידם. לא ישימו לב לדבר הזה. פלא גדול. אבל זה יקרה. כל מסע של גדילה, כל מסע של שינוי בכלל. דיברנו על חתונה, זה מסע מאוד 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 גדול, אבל גם מסעות הרבה יותר קטנים. כל אחד מיד משנה את כל המערכות חיים שלי, וככל שהשינוי יותר גדול או בחיצוניות או בפנימיות, אז הוא בוודאי מחייב אותי פשוט, עכשיו אני יוצא למסע להקים מקום חדש, כי אני יודע שאו שזה יקרה בצורה מטרידה בעל כורחי, או שזה יצא בצורה מודעת, ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה, ככה. לפני שני הפסוקים האלה יש פסוק שאומר ויסעו מהר השם דרך שלושת ימים והארון ברית השם נוסע לפניהם דרך שלושת ימים לתור להם מנוחה. הם נסעו בעצם שלושה ימים והארון, ארון הברית היה נוסע לפניהם לתור לחפש להם מנוחה. הם נסעו מהר השם, בני ישראל, הם היו ישבו שנה שלמה בהר סיני, פלא גדול. ישבו שם שנה, זאת הייתה שנה אקדמית, לא תאומן. היה שם תפילה, תורה, שנה של התפתחות רוחנית מדהימה. בהתחלה היה שם קצת בלגנים רציניים. אחרי חודש וחצי
היה שם הסיפור של חטא העגל, סיפור מאוד מאוד כואב, אבל בעיקרון כל השנה הזאת הייתה ממש שנת לימודים. שנת לימודים, שנה פחות 10 ימים. אחרי שנה פחות 10 ימים, הם יוצאים. חז"ל אומרים שהם יצאו משם בריצה, כמו תינוק שבורח מבית ספר. ככה, מתארים את היציאה שלהם מהר סיני. זאת אומרת, לא תגיד שהם באו בקטע של וואו, איזה שנה מדהימה. יאללה, חייב כבר לצאת מהעומס הזה, מכל הכבדות הזאת, אני לא יכול יותר. זאת אומרת, בן אדם היה שנה באיזה למידה, בקדושה, בתפילה, קדוש, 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 עכשיו בא לו להתקרחן על איזה מסע במדבר, דרך 3 ימים. כתינוק הבורך מבית הספר, פלא גדול. איזה מתיקות, בני ישראל. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. כבר מזמן המדבר לימדו אותנו איך לברוח מבית הספר. מתיקות נפלא. מתיקות נפלא. וגם לימדו אותנו שלא תמיד זה קל לסגור מעגל. לא לסיים שנה, אלא שנה פחות 10 ימים. כבר לפני זה חותכים, וחז"ל קוראים לזה פורענות. זה התחיל כפורענות, זה הפרעה, זה היה משהו שהוא לא היה, הוא לא בא בטוב, היציאה הזאת. זה לא היה, זאת לא הייתה יציאה בריאה. זאת הייתה יציאה של יותר מדי היה לי פה, ועכשיו אני חייב ללכת. וזה לא פשוט להגיד את זה על הר סיני. הר סיני זה היה מקום שהם גדלו בו, שהם הפכו להיות אנשים חדשים. והוא, המקום כל כך, כל כך הגדיל אותם, את המערכת, שהם פשוט גדלו. ואז הם צריכים להמשיך הלאה. פלא גדול. אבל כיוון שעדיין לא הייתה את היכולת להמשיך הלאה, הם יצאו משם במצוקה, פשוט מתוך מצוקה. כשאני לא נותן את המודעות לזה שאני צריך לצאת למסע, אז המסע פולט אותי. זה נקרא פורענות. זה נקרא פורענות. כי זה בעצם, זה הפרעה, זה גם לי לא נעים. אנחנו רואים את זה במערכות יחסים לפעמים עם אדם זה או אחר, שפתאום אתה צריך איכשהו לעשות שם איזו סגירה, אבל אתה לא יודע לעשות את זה נכון, זה יוצא בצורה מאוד מאוד פוגענית. פורענות. כי אין לי עדיין את המודעות איך לעשות את זה נכון, איך לעשות סגירת מעגל נכונה, איך לפעול שם בצורה נכונה, אני לא יודע עדיין איך עושים את זה נכון. ואז משה, הוא מתחיל לעשות תיקון עמוק. לעשות מקום עמוק של להפוך את הטרדה למסע. כל החיפוש העמוק במובן העמוק שלנו הוא אחר מנוחה, במובן העמוק מנוחה לכל החלקים, כיוון שהחלקים בתוכנו כשהם יש להם מקום, אז זה נחת גדולה מאוד, זאת נחת רוח גדולה, וזה אושר מאוד מאוד גדול. ואהרון הוא בעצם הולך לתור להם מנוחה, כי זה החיפוש, לתור מנוחה. עכשיו התורה אומרת לנו, לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זה לא טוב. ואז היא אומרת לנו, לתור להם מנוחה. זה כן טוב. אז זה טוב או לא טוב? זאת אומרת, שאני מחפש, אז אם אני לא אחפש עם העיניים ועם הלב שלי, אז מה בדיוק אני אמור לחפש? איך אני אחפש אם לא עם העיניים ועם הלב של העיניים? הן קשורות לכלי המחשבה, והלב קשור למערכת הפנימית, ואני תר מנוחה עם העיניים ועם הלב. אבל התורה אמרה לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יש ללב אחוריים ויש לעיניים אחוריים. כן. יש ללב אחוריים זה כשאני בעצם מרגיש את הדברים שאני הלא רלוונטיים, ואני מסתכל על הדברים הלא רלוונטיים. זה נקרא לתור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זה אני באמת רואה את הכל חוץ ממה שאני אמור לחפש באמת. אני שם לב לכל הדברים הלא רלוונטיים שהיו שם. יש לי רשימה שאני הולך לפי הרשימה הזאת, ושום דבר לא קשור למה שהאישיות שלי באמת זקוקה לו. אבל אם אני תר אחרי מנוחה, לתור להם מנוחה, זה כבר משהו אחר.
זה מאוד מאוד עמוק, כי בכל מערכת חברית, כשיש הזמנה למסע, אז המסע הזה הוא מבקש את הגדילה הזאת. זה מסע מאוד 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 עמוק. במערכות זוגיות, אז טוב, אחד פתאום מזהה באמת שהבן זוג שלו מאוד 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 רוצה דברים, אומר טוב, אני אלך לקראתו, אני אקשיב לו, העיקר שיעזוב אותי בשקט, והוא מקשיב לו, ואז אומר טוב, אני אתן לך את מה שאתה צריך. הוא נותן לו מה שהוא צריך, ואז הוא צריך עוד דברים. ואז הוא אומר, די, הרגת אותי. מוציא משפטי חוכמה, כמו נותנים לך אצבע, אתה רוצה את כל היד, נותנים לך את היד, אתה רוצה שתי ידיים. בטח, ברור שכן. חז"ל אומרים, יש לו מנה, רוצה 200. המבנה שלנו הוא מבנה של גדילה. זאת אומרת, אם אני לומד מציאות שזה לא תרדה, זה החיים, החיים שלנו מבקשים לגדול, רק אם אני אלמד לגדול איתם בכיוון הנכון, אז אני בעצם אלמד לפתוח לזה מרחב. משה הוא לומד להפוך את התרדה ואת ההפרעה למסע. ויהי בנשוא אהרון. ויהי בנשוא אהרון זה בעצם ההתחלה של המסע שלנו, היא קשורה באהרון. אהרון, ככה מובא בזוהר הקדוש, שאהרון הוא קשור למידת היסוד, שהיא בעצם רומזת לכוח התשוקה שנמצא בתוכנו. פלא גדול. כוח התשוקה שבתוכנו הוא זה שמתחיל לרוץ קדימה. ופתאום כשהוא מתחיל להתעורר, כשהחשק הפנימי מתחיל להתעורר, אז אהרון מתחיל לנסוע. פלא גדול. פלא גדול. כשהחשק הפנימי מתחיל להתעורר, אהרון מתחיל לנסוע. החיפוש שלנו הוא קשור לעירות פנימית של המערכת. בנשוא אהרון, ברגע שפתאום יש לי התעוררות הלב לדברים, אני לא מחבא אותם. ויאמר משה, משה זה רומז לחלק של המודעות הפנימית שנמצאת בתוכנו. זה נקרא משה, כי משה הוא נקרא הדעת שבדברים. והחלק החכם בתוכנו, ככה רבי נחמן אומר, נקרא משה. אני רואה בעצם את התשוקה הזאת מתחילה לרוץ לכיוון מסוים, אז מיד החלק שבתוכי הלא מודע אומר או לעצור את זה, או לתת לזה לנטוש את זה, לתת לזה להתפרע כמו שהוא, אבל זה פספוס. ויאמר משה, קומה השם. קומה השם, השם זה נקרא השכינה הקדושה, הסוג הזה. השכינה הקדושה היא נמצאת במקום שהחשק נמצא, פלא גדול. זה נקרא יסוד ומלכות, פלא גדול. השכינה היא קשורה לחשק שלנו. משה אומר, קומה השם, קומי שכינה קדושה מהאפר. נרדמת לך בתוך מקום שהוא קטן מאכיל אותך. ועכשיו אנחנו הולכים למצוא לך מקום חדש. את יכולה להתעורר כי יש לך פה, יהיה מקום לעירות העמוקה שלך, קומה השם. ויפוצו אויביך. פתאום אני מגלה שיש איזו חסימה מסוימת בשפע שעבר דרכי, זה נקרא האויב הכי גדול. האויב זה מקום שפתאום נפסק הנחל, זה נקרא האויב. האויבים שלנו זה בעצם המקומות שנחסם השפע שעובר דרכנו, זה האויב הכי גדול. וכשאני מצליח פתאום לפתוח את השפע הזה, אז מה שקורה באופן טבעי זה שכל האויבים האלה, כל החסימות הקטנות האלה, הם פשוט נפוצים להם לכל עבר, והם נמשכים עם השפע, עם הנביאה, עם הנחל הזה. זאת אומרת, כל מיני דברים קטנים שעצרו אותי מלהביא את עצמי, מלגלות את היצירה שלי, מלגלות את האישיות שלי, אלה האויבים הקטנים שלך בחיים, כל מיני אויבים, כל מיני חשבונות קטנים כאלה של... אני לא יכול לעשות את זה כי אני צריך עכשיו לגמור איזה תואר שלישי באיזה משהו. ואני כבר גורר את התואר השלישי במשהו הזה איזה 25 שנה.
ועל מי אני עובד בעצם. אבל זה מין איזה אויב קטן שנכנס לי, שאמר לי איזה מין משפט כזה שאם התחלת תסיים. מה שמתחילים צריך לסיים. כל מיני דיבורים כאלה שאני לא בטוח מה המקור שלהם. אני לא בטוח שהם נכונים. מה שמתחילים צריך לסיים. סימן שאלה, צריך לסיים? זאת אומרת, אם טעיתי, אז אני אדפק לעוד 20 שנה עם זה עכשיו. זה מה שנקרא, מה שהתחלתי, נסיים, פלא גדול. זה נקרא ויפוץ אויביך. ויהי בנסוע ארון, כשאני יוצא למסע, אז המערכת מתחילה להתעורר. אני יכול להפוך את המסע הזה שאני יוצא אליו כמסע הטרדה, ואני אומר, יום, לא נעים לי ממנו, ולא נעים לי ממנו, ולא נעים לי מעצמי, ולא נעים לי בכללי. ואני יכול להגיד, מה פתאום לא נעים? זה מסע, זה הזדמנות מדהימה. חלק מהניצחון שלנו במצב של מסע, זה להפוך את הלא נעים לנעים. פלא גדול. חלק מהמציאות שלנו של מסע, זה להפוך את הלא לתענוג. פלא גדול. קומה השם ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. זאת אומרת, ברגע שיש הארת הפנים, אז כל השונאים מתעלים לשורש שלהם, וינוסו משנאיך. שנאה זה פחד משינוי, זה שנאה. יש לנו את המילה שינוי. חזרה על עצמך, זה קשור לשנאה. זה שם שונה. ותרדמה באותו מקום שהוא כבר לא מתאים לו יותר מדי זמן, זה נקרא גם שנאה. שונא זה החיות שור, נשר ואריה. שאני לא למדתי לשפוך עליהם מציאות של אדם ולהבין אותם נכון. כל המקומות האלה, ברגע שהאישיות שלי פשוט נשפכת שם ומתגלה, אז החיות האלה, שור נשר אריה, מתעלים, הם נסים למעלה בחזרה לשורש שלהם, חוזרות להיות חיות קדושות. והאויב, המקומות הקטנים שעצרו אותי בחיים, פחדים קטנים, שקרים קטנים, שעצרו את המעיין, את הנביאה, הם מפסיקים לעצור אותה. רבי צדוק הכהן אומר, השקר הכי גדול בחיים זה השקר שגורם לך להפסיק לנבוע. פלא גדול. וזה נקרא כזב, לשון נחל אכזיב. פלא גדול, כן. השקר הכי גדול זה השקר שגורם לך להפסיק לנבוע. לשון כזיב. כזבים ושקרים, פלא גדול. החלקים האלה נקראים חלקים של נסיעה. כל הנסיעות שלי, כל המקומות שבהם אני נוסע, אלה מקומות שמתחילים מטרדה. טרדה מביאה לידי נסיעה, אם אני בעצם משתף איתה את הידע של משה רבנו, את המודעות הזאת. אני הופך את מה שגם ככה הולך לקרות איתי. אם אני אעצור את זה, זה יקרה את זה עוד כמה חודשים בצורה לא רצונית, אני אגרום לזה להיות. ועכשיו אני מבין את המערכת שזה בעצם מה שאני מחפש. מה אני מחפש? מקום. זה מה שאני מחפש. פשוט מקום. מקום. מקום לאישיות שלי. אני מזהה שיש הרבה חלקים באישיות שלי שאין להם מקום. והם זקוקים למקום. וכיוון שהם לא מקבלים את המקום, הם הולכים להטריד אותי הרבה מאוד זמן עד שאני אצא למסע הזה. אני צריך לזהות מול מי המסע הזה שאני צריך לעבור כרגע. ולדעת שאין בזה שום דבר רע. זה לא בגלל שהבן אדם הוא רע, זה גם לא בגלל שאני רע. זה לא בגלל שהזוגיות הזאת היא לא טובה, או ההורות הזאת היא לא טובה, זה בגלל שמסע זה חלק מאוד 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 בריא מול החיים. כמו שהמסע שקורה בשבת בבוקר, שמוציאים את הספר תורה מהארון, ומחזירים אותו אחרי זה, זה מסע בריא, אי אפשר להשאיר אותו שם, להגיד לו שפשוט ינוח. כי הספר תורה כשהוא חוזר לארון, הוא חוזר למקום חדש לגמרי. פלא גדול, הוא לא חוזר לאותו ארון. המסע שינה אותו.
אם אני מסכים לצאת למסע, אני אוכל לקבל את המתנות של המסע הכי גדולות, שזה להשתנות, להיות אדם שונה. כל מסע יכול להפוך אותי להיות בריאה חדשה לחלוטין, אדם אחר. זו הזדמנות מדהימה. וכמה שאני מעיז לצאת למסעות, אני יותר יכול להיות בריאה חדשה, יותר יכול להשתנות. הפסוק הראשון אמרנו, ויהי בנסוע רות, זה הפסוק שמדבר על סוד המסע. והפסוק השני, הוא מדבר על מה קורה כשאני מוצא את המקום שלי. ובנוחו יאמר, שובה השם רבבות אלפי ישראל. אמרנו שמנוחה זה לכל החלקים, זה נקרא רבבות אלפי ישראל. כל החלקים שלנו נקראים רבבות אלפי ישראל. רבבות זה החלק הפראי שנמצא בפנים, זה נקרא רבבות. מלשון הפסוק, רבבה כצמח השדה נתתיך, פראית. יש בתוכנו חלק מאוד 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 פראי, שהוא פשוט צומח כמו שהוא, זה נקרא רבבה. וזה החלק שהוא פשוט מסכים להיות צמח, להיות צומח, להיות פרא. החלק הזה הוא חייב מנוחה. אם אני קולה אותו ואני לא מאפשר למקום הפרא שבתוכי לקבל את המקום שלו, זה סבל לא נורמלי. אני מזכיר את זה מדי פעם בפעם, שהרבה פעמים אנחנו חושבים שהמפגש של זוגיות, זיווג, זה בן אדם שיש התאמה בין יצר הטוב שלנו. זה חשוב שיהיה התאמה בין יצר הטוב, אבל זה לא מספיק, צריך שיהיה התאמה עם יצר הרע. כן. וזה אולי אפילו יותר חשוב, כי אם אתה יש לך בן אדם שאתה מסתדר איתו ברמת היצר הטוב, זה אומר שיש שם איזה, כמה זמן תוכל להראות לו את ההצגה הזאת, נשמה. כמה זמן אתה יכול להתאפק עם יצר הטוב, זה כל כך מעייף. היצר הרע הוא כל כך חלק בלתי נפרד מאיתנו, באמת נפלא, יש לו הרבה שיימינג עשו לו, זה נכון, אבל הוא חלק בלתי נפרד מהמערכת, ואם אני אנסה לחיות רק מהצוואר ולמעלה, אני מפספס את עצמי. לכן המנוחה הבסיסית נקראת רבבות, שיש שם מנוחה לחלק הפראי, חשוב מאוד. אחרי זה, החלק השני שמבקש מנוחה נקרא אלפי. אלפי זה למידה. חלק בתוכי שהוא לומד הוא כנגד חלק רוח. חלק הפרוק, חלק, כנגד חלק נפש. חלק הלומד הוא כנגד חלק רוח. זה החלק שהוא מסכים ללמוד. זה נקרא אלפי. אלפי זה החלק בתוכי שהוא לומד. זאת אומרת, אני קולט בתוך המקום שיש מנוחה ללמדנות שלי, מתי יש מנוחה ללמידה שלי, כשאני מצליח ללמוד אותה, כשיש שם איזו הבנה מסוימת, יש שם איזו אינטראקציה ברורה. אבל אם נגיד אני מגיע למקום שאני רק מחייך ואני לא מבין כלום ממה שהולך שם, הבן אדם סתום בלום בשבילי, אין תקשורת, אנחנו מחליפים גבות כבר כמה חודשים, לא מבין מה הוא רוצה מהחיים שלי, אבל הוא מחליף איתי גבות, אני מחליף איתו גבות, ואנחנו מבינים על מה מדובר. בדיוק. אם יש נגיד מערכת כזאת, לא מומלץ להתחתן על הבסיס הזה, כי לא בטוח שבאמת הבנת על מה מדובר. פלא גדול. פלא. זה נקרא אלפי. אלפי זה בעצם מציאות שיש שם למידה. אני לומד, אני קולט מה הולך, זה עובר לי בתוך המערכת, יש שם איזושהי התפתחות מסוימת, יש שם הפריה הדדית, זה דבר, זה מתנה מאוד מאוד גדולה. זה הדבר השני שאני מחפש, ואני לא אנוח עד שאני אמצא אותו. והחלק השלישי נקרא ישראל, ישר אל. ישר זה בהירות, ישירות, המחשבה היא נקראת ישר אל, החלק של הנשמה נקרא ישר אל, ישראל. אל זה כוח. תראו שמילה אל זה כוח, ואת אלי הארץ. אל זה כוח, עוצמה. ישירות ועוצמה נקרא ישראל, ישר אל. זאת אומרת, כשיש לי איזושהי בהירות מסוימת, זה גם מקום שהוא זקוק למנוחה. יש לנו בתוך כל כוח של מחשבה, יש מחשבה מאוד מאוד מהירה, שהיא מקדימה את המחשבה האיטית שקורית בצורה תהליכית. יש מחשבה הרבה יותר מהירה, שנקראת ישראל, שהיא בהבזק הנשמה, בצורה מאוד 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 בהירה ומהירה, וגם המקום הזה חייב למצוא מנוחה. זאת אומרת שכשאני קולט מציאות שכל המערכת שלי אומרת לי לא, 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 לא,
לא, לא. אני אומר, אולי אני אנסה בכל זאת. כן. אז זה לא ישראל. כן. זה יכול להיות דבר אחר, זה יכול להיות יעקב, אבל זה לא ישראל. ישראל זה בעצם מציאות שבה יש איזו ישירות מסוימת ובהירות, שבה המערכת היא מדברת איתי בצורה של הבזקים, וזה מקום שגם הוא זקוק למנוחה. כשאני חוסם אותו, אני חוסם משהו עמוק בתוכי, שהוא יקר לי מאוד. הוא יקר לי. וגם הוא מבקש מנוחה. זאת אומרת, היצירה שלנו היא גם קשורה לחלק שנקרא ישראל. הדברים שבעצם לא באים בצורה תהליכית, תובנות שלנו על החיים, אלה מקומות שאם אין להם מקום בתוך המקום שאני נמצא בו, זה חלק מהסימן שאני צריך למצוא מקום חדש. והזכרנו שלמצוא מקום חדש, זה לאו דווקא אומר שאני צריך לעזוב את מי שאני נמצא איתו, או את העיר שאני נמצא בה, או את הבית שאני נמצא, אבל זה כן אומר שאני צריך לצאת שם למסע. והמסע הזה, אני לא יודע מה הוא יביא איתו. יכול להיות שהוא יגלה לי הוא לגמרי מגלה לי, המסע הזה לגמרי מגלה לי את מה אני זקוק במובן העמוק. תודה רבה. זה נשמה. הוא לגמרי מגלה לי את מה אני זקוק במובן העמוק של הדבר. זה המסע שלי, זה המסע שלנו בחיים. המון מהשינויים שאנחנו עוברים, אם לא כל השינויים שאנחנו עוברים כלפי חוץ, הם מגיעים מתוך הצורך הזה. פשוט האישיות שלי מרגישה לא נוח במקום שנמצאת. אבל החוסר נוחות הזה הוא קורא לחפש לצאת למסע. והמסע הזה הוא גם ידע לנוח. אם אני אדע לצאת למסע נכון, אני גם אדע לנוח נכון. המסע הזה הוא מוקף בהגנה של שני נונים הפוכים. כן. הנון ההפוכה שנמצאת בספר תורה בהתחלה של המסע הזה ובסוף שלו, זה נון שבעצם הופכת את המציאות המעובבת של חיי להבין שזה הכל הפוך על הפוך, שזה בדיוק מה שמיישר לי אותם. נון, דוד המלך מאוד מאוד פחד מהאות נון. ממש פחד מהאות הזאת. כשהוא חיבר את המזמור, אשרי יושבי ביתך עוד ירוך הסלע, הוא חיבר אותו ברוח הקודש. דוד המלך הוא היה אבא של כל בעלי רוח הקודש. וכשהוא היה יורד לו פסוק, ואז היה כותב אותו, והיה יורד לו פסוק, והיה כותב אותו. וירד לו המזמור הזה לפי סדר א' ב', בכל יום אברכך ועלה שמך לעולם ועד גדול השם הוא מעולל מאוד, הגיע לעוד ד' לעוד ה', מגיע לעוד נון, יוצא לו הפסוק נפלה ולא תוסיף קום בתולת ישראל. ככה חזר אומרים, נפל לו הפסוק הזה, אמר אני לא יכול לרשום אותו, אין לי את הלב לרשום אותו, לא רשם אותו. רמז עליו בפסוק באות סמך, סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכתפים. פלא גדול. הוא רק רמז עליו, כי הוא לא רוצה לתת לו תקיפות לאות נון, לנפילות שלנו בחיים. פלא גדול. האות נון היא בעצם מגלה לנו שהנון, המקומות שאני הכי מפחד מהם, ובגללם אני לא יוצא למסע, זה הפוך לגמרי מאיך שאני רואה. אם אני יודע לצאת למסע, אני אגלה שהאות נון הזאת היא הפוכה לגמרי מאיך שאני מסתכל על הדברים. בזוהר הוא אומר, בעל התניא, סליחה, הוא אומר על הדבר הזה, הוא אומר שהנון הזאת היא הפוכה לגמרי. הוא אומר, נכון, נפלה ולא תוסיף קום. היא לא תוסיף לקום כי היא תגלה שהנפילה הזאת היא נפלה למקום הכי טוב בעולם. פלא גדול. פלא גדול. זאת אומרת ש... כשמשהו בפרספקטיבה של העיניים שלי משתנה, אני מגלה שהמקומות המורכבים שהגעתי אליהם בחיים, אלה בכלל היו בקשה של הנשמה שלי. בקשה של האישיות שלי, כי לא היה לדרך אחרת להתפתח. ככל שאני יותר מודע, אני לאט לאט מגלה את הנונה ההפוכה הזאת מלכתחילה, ואני כבר מזהה אותה בכלל לא כהתרדה.
אני מגלה שכל התרדה זה הזדמנות למסע. החל ממעבר דירה ושאר השינויים שיש. כל מיני ומיני שינויים זה הכל מסע שאם אני אהפך את הנון הזאת מהפך להפך, מנפילה לתקומה, אני יודע שהמסע הזה הוא מסע מרתק, מרתק. זאת אומרת שכל שינוי שאני עובר, אני יודע שבוודאי אני עובר אותו לכיוון שהוא הולך להיות הרבה יותר מבורך. כיוון שהוא הולך להיות שם עכשיו מנוחה לחלקי האישיות הקדושה שלי, פלא גדול. ועדיין הדבר הזה מאתגר מאוד, מיד אחרי שני הפסוקים האלה כתוב, ויהי העם כמתעוננים. הגאון מווילנה הקדוש אומר, כמתעוננים, הם מתלוננים על שני הנונים האלה. כמתעוננים, מתעונונים. קשה להם כל הנונים האלה, אין לנו כוח לכל הנפילות האלה, לכל ההטרדות האלה, לכל המציאות הזאת, תן לי ספייס בלי תנועה. כי הנפש מבקשת לנפוש. אבל הבקשה העמוקה שלי היא לאט לאט להרגיל אותה שמסע יהיה עיקר העניין שלי. ככל שאני מגדיל את המסע, אני מקטין את ההטרדה. זה הכלל בדבר הזה. פעם אחת פגשתי איזה חבר בן 70 ומשהו, אמר לי, אני בן 70 ומשהו ועדיין מטרידים אותי. פלא גדול. זה נכון, באמת הטרידו אותו. עדיין הטרידו אותו. וזה נורא מתסכל, זה באמת באמת מתסכל, כי עד שאני לא אהפוך את ההטרדה למסע, ימשיכו להטריד אותי, זה פשוט בלתי נסבל. ימשיכו להטריד אותי, אנשים יטרידו אותי, הזוגיות תטריד אותי, הבן אדם שלידי יטריד אותי, המקומות שבהם אני גר ומזיזים אותי יטרידו אותי, אבל העומק שלי להסכים לנוח, לשחרר את כל המסע, להכניס את הספר בחזרה לאחד, ומצד שאני יודעת שכשהוא מבקש לצאת, הוא יוצא למסע. זו הרפתקה גדולה מאוד. זה ספר בפני עצמו. זה לא התרדה. פלא גדול. יש לנו בקשה גדולה לקבל את המסע הזה בידיים פתוחות, כי הוא הולך להבין לנו רק דברים טובים. לא למנוע מהאישיות שלנו את המסעות שהיא זקוקה להם. שיצמאה להם. הנשמה שלנו זקוקה למסעות האלה. הן באות בכל מיני צורות, לפעמים בצורה פיזית, לפעמים בצורה נפשית, לפעמים בכוח המחשבה. היכולת שלי להפוך את ההתנגדות שקורית לי מהמסע להסכמה למסע, היא יכולת לשתף את משה רבנו במסע הזה. והיכולת למצוא מנוחה עמוקה, מנוחת עומק, שנותנת לכל שלושת החלקים, רבבות אלפי ישראל מקום, נפש רוח ונשמה, לחלק הפרא, לחלק הלומד ולחלק מהיר המחשבה. לשלושתם זקוקים מרחב, וזאת היא המנוחה העמוקה שלנו. אספר לכם איזה מעשה נפלא שסיפר אותו כמובן אשתי היקרה, השם ישמריה, שהיא באמת היצור המשתנה במהירות הכי גדולה שאני פגשתי. כל פעם זה הרפתקה, אני אומר, לך תדע מה נפגוש היום. היכרות מחודשת, פלא גדול. אז היא סיפרה איזה מעשה. מעשה שהיה על הרבי הקדוש, רבי שלמה מקרלין. פלא גדול, איזה רבי קדוש, רבי שלמה מקרלין. רבי שלמה מקרלין היה קסם של רבי, שתבח שמולד. מבחינתו המסע לא היה בכלל תרדה, היה רק מסע. הוא זכה להגיע למדרגות של מסע שהיא מין מקום מאוד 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 עמוק באישיות. מספרים עליו ש... הוא לא היה נשאר אצלו כסף בבית, אף פעם. מה שנקרא, אל תנסו את זה בבית. לא כל הסיפורים צריך לעשות אותם למעשה. אני פגשתי פעם מישהו שאמר לי שהוא חי ככה, שהוא תמיד כשהוא מגיע לפלוס, הוא מפזר אותו לכל מיני מקומות, ואני לא חושב שזה עשה לו טוב לטווח רחוק ומבחינת משפחתיות. לא רעיון טוב.
לא טוב, בואו ננסו בבית. אבל היו הרבה צדיקים שלא היו מחזיקים כסף אצלם בבית, ובערב היו, מה שהיה נשאר להם, היו נותנים אותו לצדקה. היו הרבה כאלה. אבל רבי שלמה מקרלין, זה לא היה מהמקום הזה. זה לא היה מתוך איזה אידיאל או מתוך רעיון. היה אצלו עניין שהוא פשוט, זה פשוט מאוד מאוד הכביד עליו. רבי שלמה מקרלין, הוא לא היה תופס משקל, הוא היה כמו המים, כמו הנביאה, כמו המעיין, הוא לא יכול להרשות לעצמו. כל המערכת שלו הייתה תמיד במסע. תמיד במסע, פלא גדול. הוא חווה את השפע, הוא חווה אותו כמו מים, הוא לא יכול להחזיק אותו אצלו. פשוט ככה, זה היה לו כבד. וכולו היה לב. זכר רבי שלמה מקרלין והבן שלו הקדוש השתדך לבת הקדושה של רבי ברוך ממז'יפוז'. פלא גדול, כן. ורבי ברוך ממז'יפוז' גם היה פלא גדול. הוא היה נכדו של הבעל שם טוב. ושיתחו ביניהם, ואפילו הם התארסו. עכשיו, רבי ברוך ממז'יפוז' הוא היה עניין אחר לגמרי מרבי שלמה מקרלין. לחלוטין. רבי ברוך ממז'יפוז' הוא גם היה פלא מאוד מאוד גדול כמובן, אבל מה שהיה מגיע לו, הוא ידע שהוא הולך לקבל את מה שמגיע לו, כן. ומה שהיה צריך לקבל, הוא ידע שהוא הולך לקבל אותו. בכל מקרה הם פסקו בתוך, כשהם ישבו על התנאים, היו תנאים לחתונה, ככה זה מאוד מאוד היה, גם ביום יש במקומות מסוימים, ופעם זה היה מאוד מאוד נפוץ, שהיו עושים תנאים מאוד מאוד מסודרים, והאבא של החתן אמר בוודאי, אני אתן לכם לכבוד החתונה סכום כזה וכזה, התחייב לתת את הסכום הזה. רבי שלמה מקרלין התחייב לתת סכום מאוד גדול על החתונה, על הנדוניה, והם לחצו ידיים והסכימו לדבר. עכשיו רבי שלמה מקרלין אמרנו שאין לו, אין לו בעיקרון, אבל הוא התחייב לחלוטין. הוא אמר, זה יגיע. מה שיגיע, יגיע. טוב, מגיע התאריך, מתקרב התאריך של החתונה, פתאום מקבל איזה מכתב מרבי ברוך ממז'יפוז', הוא כותב לו רבי ברוך ממז'יפוז', לכבוד הרבי, רבי שלמה מקרלין היקר, אני מבקש שאנחנו נבטל את ה... לא יודע אם זה היה שידוכים או אפילו כבר אירוסים, אז זה ממש יותר מלבטל אפילו, כיוון שאני רואה שאתה לא העברת לנו את הסכום המבוקש שהסכמנו עליו, ולכן בצער גדול אני מבטל את השידוכים האלה. זו תקופה קצת קשה, אחרת, לא פשוט בשביל כזה דבר מבטלים שידוכים או אפילו אירוסים. רבי שלמה קרא את הדברים, העיניים שלו נבהלו, הכל כולו נבהל, כתב מיד מכתב, אמר לרבי ברוך, למה לבטל? רבי, אמרנו שנביא את הסכום, זו הנדוניה. נביא את הסכום בוודאי שעוד הלכם. נביא את הסכום במלואו, רק אני מבקש שנדחה בעוד כמה זמן את התאריך ונביא את הסכום כמובן. טוב? התלמידים של רבי שלמה מקרלין אמרו לו, אנחנו יוצאים להשיג את כל הסכום המבוקש, ובאמת יצאו והשיגו את כל הסכום המבוקש. ואחרי שבועיים הביאו לו את כל הסכום, אמרו לו רבנו, 400 רובל, כמו שהבטחנו. הביאו לו. אמר יופי, החזיק את הסכום, הוא בא להגיע הביתה, הוא רואה פתאום חוץ לבית שלו כמה עניים. הוא אומר, וואו, אתם עניים? ואני כל כך עשיר. יש לי 400 רובל. כל השפע אצלי, כל החיסרון אצלכם. טבעו של השפע להשלים את החיסרון. 4 עניים, כל אחד קיבל 100 רובל. רק לרבי שלמה לא נשאר. פלא גדול. טוב, מגיע התאריך. שהיה אמור להתקבל הסכום, ולא התקבל, ושוב פעם רבי ברוך ממז'יפוז' שולח לו מכתב שרוצה לבטל, ושוב פעם רבי שלמה מקרלין אומר לו, חלילה, חלילה, אנחנו רק, אני צריך עוד קצת זמן, אני אדאג לסכום הזה. והתלמידים שלו שוב פעם יוצאים להשיג עוד פעם 400 רובל, אבל הפעם הם התחכמו. אמרו, לא נביא לו עד שהוא נוסע, עד שהוא נוסע למז'יפוז'. וכשהוא עולה על העגלה, הם נותנים לו את השק, ואומרים לו, רבנו, תשמור על זה, רבנו. זה הולך לרבי ברוך ממז'יפוז' רבנו. אלה בוודאי, שם כוח, שמחתם אותי מאוד. והם נוסעים בדרך. הדרך
הם עברו דרך צ'רנוביל. היה שם את רבי נחום מצ'רנוביל. רבי נחום מצ'רנוביל מסכן, בגלל מלשינות הכניסו אותו לבית האסורים, ורבי שלמה מקרלין לא יכל להתאפק שלא לבקר אותו. הוא פעל הרבה אצל השלטונות והסכימו שישב איתם. והוא יושב עם רבי נחום מצ'רנוביל, ואחרי כמה רגעים הוא מבין שרבי נחום מצ'רנוביל בכלל לא סובל בתוך בית הסוהר, כי הוא קיבל את זה באהבה והוא לגמרי התכונן לדבר הזה. רבי נחום מצ'רנוביל מבין שרבי שלמה מקרלין מבין שהוא בכלל לא סובל. הוא אומר לו, איך אתה מבין שאני לא סובל? אני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שלא יגלה את זה לאף מלאך ואף שרף ואף בריאה שאני לא סובל, שיחשבו שאני סובל. הוא אומר לו, שמה, אני לא יודע, אני לא מלאך ולא בריאה. אני שלמה בן יוטה, ואני יודע שאתה לא סובל. אבל אף על פי כן, זה לא מתאים שתישאר פה. לקח את ה-400 רובל ושחרר אותו לחופשי. אוי ואבוי. טוב, התקרבו והגיעו למג'יבוז, איזה מסע. רבי ברוך ראה אותו, והוא ראה את רבי ברוך שאור הלחם. הוא כתב לו במכתב, שהוא מביא לו את הכל כמובן, עד הפרוטה האחרונה. זה פשוט באמת היה בכוונה גמורה מצדו. הוא לא ידע מה יקרה איתו. והחתונה הייתה ורבי ברוך לא אמר מילה. הם היו שם 7 ימים ימי משתה ורבי ברוך לא הזכיר דבר. עד שרבי שלמה מקרלין נסע, ואז הבן שלו אמר, אבא, אבא, אתה משאיר אותי עם אבא של אשתי, רבי ברוך עם מג'יבוז', שאני גם ככה קצת נלחץ ממנו. ומה אני אעשה? אם הוא פתאום יזכיר את הסכום הזה, אני לא יודע איך לעמוד בזה. אמר לו, שמה, אם הוא יזכיר, אם יהיה מצב שהוא מעיב עליך, מעיק עליך בעניין הזה, תפנה אל הקיר ותבכה ותגיד, אבא, אבא, די, אני לא יכול. הוא מציק לי. וזה ייפסק. אתה בטוח, אבא? בטוח. זה ייפסק. יהיה שלום בני. בהצלחה גדולה. והמשיך רבי שלמה מקרלין לביתו ונשאר החתן עם הכלה, והם היו שם באמת כמה שבועות ורבי ברוך לא הזכיר כלום. רק יום אחד היה ערב שבת והם ישבו אחד ליד השני ופתאום הם הגיעו בשיר השירים לפסוק, רבי ברוך קרא את הפסוק צרור המור, ואז שהוא הסתכל בפסוק הזה ורקין את המבט לכיוון החתן שלו החדש, אמר, עשה כזה ככה, ולקח את היד שלו, יד שמאל, ולקח את יד ימין, כאילו הוא מונה מאות, ואמר, צרור המור. זה נורא. אבל ככה הוא עשה לו, במין שתיקה כזאת. ככה. והבן, לא ידע את נפשו, זה היה שתיקה רועמת של אחינו מארצות אשכנז, שיש שתיקה שרק, איכות של שתיקה שרק יש בארצות אשכנז, שממש שמעו את הציפורן מגרדת את כף היד, בזמן שהוא אומר, צרור המור. ומסתכל עליו. ככה. בקיצור, סקן. החתן הקדוש רץ לחדר בוכה, ניגש אל הקיר ואמר, אבא, אבא, חמי הוא פשוט מכאיב לי, פשוט מכאיב לי, לא יכול יותר. ומאז לא הוזכר עניין הנדוניה. פלא גדול. האם הסיפור הזה חינוכי? ודאי שלא. סיפורי חסידים הם אף פעם לא חינוכיים, זה בדיוק העניין שלהם. האם הסיפור הזה מגלה לנו מה זה שפע? ודאי שכן. האם הוא מגלה לנו מה זה מסע? ודאי שכן. האם הוא מגלה לנו מה זה כוחו של רבי שלמה מקרלין? ודאי שכן. וגם מכוחו הגדול של רבי ברוך הוא ממג'יבוז'. פלא גדול. רצון שנזכה לקחת את המסעות שלנו בטוב. בטוב. בלי לפתח הגנות על זה שהם צריכים להיות. זה חלק מהסיפור. זה חלק מהמסע. מתוך ציפייה שכל מקום שאתה עוזב אתה תעזוב למקום רחב יותר, שמח יותר, טוב יותר, מרגש.
יהיו שם הפתעות טובות לכל אחד ואחת מאיתנו. אמן כן יהי רצון. איזה מתיקות, איזה מתיקות, תודה רבה. תודה רבה. איזה מתיקות, תודה רבה חברים, חברים. רבי אורי, אתה חיבית? אז זה צדיק על הזרבה. תודה רבה. טוב, מבחינה מאנשי היוטיוב הקדוש.
כי נדע